הערב אנחנו חותמים את הפרויקט המיוחד שלנו על הילדים בישראל שחיים במציאות כלכלית בלתי אפשרית. בכל ערב הבאנו כאן עדות של ילד אחר, והערב מיכל פעילן מביאה את סיפורו של זיו מבאר שבע. אני ישן פה, אני חולה קצת מיטה עם אחיות שלי, אחותי שירה גדולה פה, והדסה פה איתי נוח ללעדי. אמא עובדת במשק בית, ואבא עובד במשלוחים. היא עובדת בזה כי היא לא עשתה בגרות. אתה רוצה לעשות בגרות? בטח. אני עובד מאוד קשה בשביל זה. מסביר, סרטטו את הגרף. הוריו של זיו פרודים, אמו עובדת בחצי משרה ומטפלת באחיותיו הקטנות. היא מכניסה בממוצע כ-3,500 שקלים בחודש. אף פעם לא רציתי שהחדר שלי יהיה בסלון. שאיך שנכנסים עם המיטה פה, זה כאילו לא יפה. היא קצת גורם לי להתבייש. רציתי חדר כמו שיש לחברים שלי. יש להם שם כאילו איפה לשים את המשחקים שלהם ואת הדברים שלהם. ותמיד חלמתי כאילו להיות כמוהם. מה אתה עושה בשעות אחר הצהריים? יושב בבית, כאילו, ועושה שיעורי בית, וזהו, משחק בטלפון קצת, וזהו. תמיד רציתי להיות בחוג כדורגל. הייתי פעם אחת, ואמא לא המשיכה את החוג, כי זה היה שיעור ניסיון. הם ראו שאני טוב, אבל אמא אמרה שאין לה מספיק כסף, כי חוגים מולי מקר. את רוב הזמן הוא מעביר בבית עם אחיותיו הקטנות. הוא מבין שאמא שלהם מתקשה לשלוח אותם לחוגים או לקנות משחקים. שאלתי את ההורים שלי אם הם יכולים לעשות לי בר מצווה באולם כמו שיש לחברים שלי, והם אמרו שאין להם תקציב לעשות לי בר מצווה, והם ינסו להשיג כסף, אבל לא יודע, נראה לי שאין להם איך לעשות לי. אמרתי להם בכל זאת תודה, כי הם לא חייבים לי. הם הביאו אותי לעולם והם דאגו לי לאכול. אני צריך להגיד תודה על זה גם. הם נעזרים הרבה בתרומות, בבגדים, בציוד לבית הספר. את המחשב שקיבל הם נאלצו למכור, אבל על החלום שלו הוא לא מוותר. כשאני הגדול, אני רוצה להיות אקר, כי אני ממש טוב במחשבים. ואני רוצה לעבוד בעבודה שאפשר להרוויח מנה הרבה כסף. ואני רוצה להצליח בחיים כדי שההורים שלי והמשפחה שלי וכולם יהיו גאים בי, ואני רוצה לעזור לאנשים. מקווה מאוד שיצליח לעזור למשפחה שלו ולאחרים. מיכל, בעקבות הפרויקט הזה שלך הגיעו למערכת אלפי פניות של אנשים שרוצים לעזור ולתרום, אלה החדשות הטובות, אבל בסוף השאלה היא איפה המדינה בסיפור הזה. נכון, יונית, אז באמת בשבוע האחרון הוצפנו באין ספור פניות של אנשים טובים שלא יכלו להישאר אדישים לסיפורים המרגשים של אותם ילדים וביקשו לעזור וגם עזרו. רק היום חיים התחיל קורס גלישה וקבוצה מקסימה של אנשים שהרימה בת מצווה לאלישבע, ועדיין, כמו שאת אומרת, איפה המדינה? ודווקא בימים כאלה של הקמת ממשלה ושל הסכמים קואליציוניים ואחרי מערכת בחירות שעניין העוני אפילו לא מוזכר, בזה הזמן לדרוש מנבחרי הציבור לשים את הדבר הזה בראש סדר עדיפויות ולצאת בתוכנית לאומית ששמה את העניין הזה על הפרק ודורשת שילדים כמו חיים או כמו זיו יוכלו לגדול למציאות שיש להם הזדמנות אמיתית ושווה להצליח. כל מילה. תודה רבה מיכל ותודה על הפרויקט החשוב הזה. תודה יוני.